פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בחוקותיי שנת תשע"ה, עוסקת התורה בתחילתה בברכות שמבטיח הקדוש ברוך הוא לשומרי התורה: אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. וככה ממשיכה התורה במשך כמה וכמה פסוקים, עד שהתורה מגיעה למצב שעם ישראל, אם חס וחלילה, לא ישמרו את התורה. אומרת התורה: ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו ובמשפטיי תגאל נפשכם לבלתי עשות את כל המצוות, להפרכם את בריתי. אף אני אעשה זאת לכם. וכאן מתחילים סדרה של כללות. חז"ל מונים כאן 49 כללות המנויות בחומש תורת כהנים. ידוע לכולם שישנם עוד סדרה של הפך הברכות שנמצאות בפרשת כי תבוא, שם מופיעים כפול ממספר הקללות שיש בפרשה שלנו. יש בפרשת כי תבוא צדיק ח' קללות המופיעות בפרשת כי תבוא. הגמרא במסכת מגילה בדף ל"א עמוד ב', אומרת הגמרא: תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים כללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. מהי טעמה? אמר אביי ביתימא ריש לקיש: כדי שתכלה שנה וקללותיה. צריך לדעת שבתקופתו של עזרא הסופר לא היו קוראים ומסיימים את התורה במהלך שנה אחת. היו קוראים את התורה במשך שלוש שנים. אז אף פעם לא הגיע למצב כזה שקוראים את הקללות שמופיעות בפרשת בחוקותיי לפני חג השבועות, ולא היו קוראים את הקללות שפרשת כי תבוא לפני ראש השנה. אז מה פירוש הדבר עזרא תיקן להם לישראל? אומרים חז"ל, היו מוציאים ספר תורה מיוחד בדיוק כמו ראש חודש וקוראים בו קללות. היו מוציאים שש שבתות לפני חג השבועות, מוציאים ספר תורה וקוראים בו את הקללות. למה שתי שבתות? למה לא בסמיכות אל חג השבועות? כדי שהקללות לא תהיינה בסמיכות למועד. אז הייתה שבת חוצצת, אומר תוספות, בין החג לבין הקללות. כמו שעכשיו קוראים את הקללות בפרשת בחוקותיי, ושבת הבאה הסמוכה לחג זה פרשת במדבר. אותו דבר, קוראים את פרשת כי תבוא שבועיים לפני ראש השנה, וישנה שבת אחת חוצצת, וזו פרשת ניצבים, היא הפרשה שחוצצת לפני ראש השנה. אז אם ככה, אומרים חז"ל, תקנתו של עזרא הייתה שיהיו מוציאים ספר תורה וקוראים בו קללות. היו מוציאים ספר תורה, מתחילים מהקללות שנמצאים בפרשת השבוע: אם חס וחלילה עם ישראל לא יקיים את המצוות התורה, ואם לא תשמעו לי, עד ביד משה, סיומם של הקללות שמופיעות בפרשה זו. שואלת הגמרא: מה הטעם? מה הסיבה שהיה עזרא תיקן את התקנה הזאת שיהיו קוראים קללות? אומרת הגמרא: הסיבה היא כדי שתכלה שנה וקללותיה. אמר אביי ביתימא ריש לקיש: כדי שתכלה שנה וקללותיה. יש פיוט שאומרים אותו בכמה וכמה קהילות בערב ראש השנה. הפיוט נקרא: אחות קטנה תפילותיה אורחה, ושם מסתיים הפיוט: תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אומרים לנו חז"ל שקריאת הקללות הללו מהווה סיום שנה וקללותיה, ולכן קוראים את הקריאה הזאת בסיומה של שנה, כדי שעם סיומה של השנה יסתיימו גם הקללות. ראיתי בתפארת שלמה של האדמו"ר מרדומסק, הוא כותב דבר נורא. הוא כותב שאדרבה ואדרבה, פעמים שיורד לאדם איזושהי בחינה של קללה, מגיע לעונש. ולכן קוראים את הקללות לפני ראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה.
כמו שיש מושג של ונשלמה פרים שפתנו, ברגע שבן אדם אומר פסוקים של התורה לגבי הקורבנות, אז עצם האמירה מהווה כהבאת הקורבנות, ונשלמה פרים שפתנו, בזה שאדם קורא את הכללות, עצם קריאת הכללות מהווה בחינה של נשמה פרים שפתנו. אתה קורא את הכללות ויהי רצון שבאמירה הזאת, שקראתי את הכללות והבנתי את המשמעות עד כמה זה נורא, יעלה לפניך כאילו כבר עברתי את זה, וכך תוריד ממני את הכללות האלה, כך אומר התפארת שלמה מרדומסק בפרשת כי תבוא. שואלת הגמרא שאלה נכונה, אומרת הגמרא, בשלמה שבמשנה תורה, איקה, אתה אומר תכלה שנה וכללותיה, זה כאן יש תכלה שנה, כי הכללות האלה שאנחנו קוראים אותן פרשת כי תבוא, הן מסיימות את השנה, בעוד שבועיים מתחיל ראש השנה, אז יש מושג של תכלה שנה וכללותיה. שואלת הגמרא, אלא שבתורת כהנים זה סיומה של שנה? מה יש לך שם בתורת כהנים שאתה קורא עכשיו, השבת יקרא כללות לפני חג השבועות, איזה סיומה של שנה, על מה אתה מדבר כאן? אתו עצרת ראש השנה, שואלת הגמרא, מה המשמעות של קריאת הכללות לפני ראש השנה? עונה הגמרא אין, כן, עצרת נע מראש השנה היא, גם חג העצרת נקרא ראש השנה, דתנן הוא בעצרת על פירות האילן, בחג העצרת נידונים על פירות האילן. למה הכוונה? הכוונה לדברי גמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז. בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בחג נידונים על המים, ובני אדם נידון בראש השנה וגזר דין שלו ביום הכיפורים. אומרים לנו חז"ל במסכת ראש השנה, בארבעה פרקים העולם נידון, וממילא הפרק הזה שנקרא חג העצרת בו נידונים על פירות האילן, כך אומרת הגמרא. אם ככה אתה רואה שבארבעה פרקים העולם נידון, אחד הזמנים שאדם נידון בו זה חג העצרת. טוב, נשאלת השאלה, אבל הגמרא שאלה על ראש השנה, אם זה ראש השנה, משמעות התשובה של הגמרא שאנחנו לא מחפשים תחילה של שנה, אנחנו מחפשים דינים. במקום שיש דינים, טוב להביא את הכללות כדי שאנשים יתעוררו לתשובה. אנשים יתעוררו לתשובה, זה יביא עליהם ברכה ולא כללה. אז אם ככה אומרת הגמרא, אמנם זה לא סיומה של שנה, אין מושג של תכלה שנה וכללותיה, אבל עם כל זה אנחנו מגיעים ליום דין, ויום דין טוב שיחזרו בתשובה כדי שלא תחול עליהם כללה. זה דברי הגמרא. באה הגמרא שם במסכת ראש השנה ואומרת, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח, מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח, כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. ומפני מה אמרה תורה, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, מפני שעצרת זמן פירות האילן הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה, נסחו מים בחג, למה מנסחים מים בחג הסוכות? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג, כדי שאברך לכם גשמי שנה. ואמרו לפני מלכויות זיכרונות ושופרות, כדי שתמליכוני עליכם זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה. ובמה? בשופר. אלה הדברים שאומרים חז"ל שם בגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז. רבותיי, אם אלה הדברים, כל אחד שואל את עצמו שאלה, למה לא מוציאים ספר תורה שבועיים לפני חג הסוכות וקוראים בו, לפני חג הפסח וקוראים בו כללות? אם אתה אומר שכל פעם של דין מוציאים ספר תורה וקוראים בו כללות כדי להביא את האדם לחזור בתשובה, אז בשלמה עכשיו אתה מוציא ספר תורה וקורא כללות, למה? משום שבחג העצרת נידונים על פירות האילן. אתה מוציא ספר תורה לפני ראש השנה כי האדם נידון בראש השנה. לפני חג הסוכות אתה לא מוציא ספר תורה כי כבר הוצאת בערב ראש השנה. בערב ראש השנה יש לו סמיכות לחג הסוכות, כבר אין לך שבתות במה לקרוא. הרי לא מסמיכים כללה לחג, צריך שבת אחת שתהיה חוצצת. אין לך שבתות שחוצצות במהלך חודש תשרי. אז לכן לא קוראים לפני חג הסוכות, הקריאה של ראש השנה עולה גם לגבי חג הסוכות. אז למה לא מוציאים ספר תורה שבועיים לפני חג הפסח, באותו שבת שקוראים פרשת החודש,
יוציאו ספר תורה ויקראו בו את הקללות שמופיעות בפרשת בחוקותיי, אותה קללות שכתובות בפרשת כי תבוא, ממילא תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, יבוא ברכה לעם ישראל, עד איזה שיחזרו בתשובה, והתבועה תתבשל. אם ישאלו אותנו מה יותר חשוב, היינו ודאי אומרים שתבועה יותר חשוב מאשר פירות האילן. אז למה לא מוציאים ספר תורה? התשובה לכך כתובה בשלה הקדוש, מבלי השאלה, רק התשובה, בלי שאלה. כותב השלה הקדוש בשם ספר שנקרא תולעת יעקב. וכבר ביררנו כי הפירות ההם הם הנשמות הפורחות מאילנו של הקדוש ברוך הוא, והעולם נידון ביום הזה על התורה שניתנה בו, שביטלו עצמה ממנו, ואומרם על פירות האילן בלא השלימם בתורה ובמצוות כראוי. אני אסביר את זה בפירוש שלנו. אומר השלה הקדוש, כמו שבאלף בתשרי יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן כמה יעברון וכמה ייברעון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו מי לא בקיצו, מי במים מי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ישלב ומי יתייסר, אותו דין חוזר על עצמו ביום ו' בסיוון, שהקדוש ברוך הוא יושב עם הפמליה שלו ודן מה יהיה עם הבן אדם בשנה הזאת מבחינה רוחנית, ודן האם בשנה הזאת אדם יוכל ללמוד את התורה בשלווה, אם האדם יצטרך להתייסר, אם אדם ילמד את התורה יהיה עשיר בתורה, אדם יהיה עני בתורה, כמה יעברון וכמה ייברעון, המימד הרוחני כמה בן אדם ישיג באמצעות לימוד התורה בשנה זו נקבע בחג השבועות. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן. הסוד הזה שמגלה לנו השלה הקדוש בשם ספר תולעת יעקב, אומר השלה, תמון במילים בחג העצרת נידונים על פירות האילן. איפה זה כתוב פירות האילן? איפה כתוב את כל מה שהוא אמר? התשובה לכך היא פשוטה. האילן זה התורה הקדושה. למה האילן זה התורה הקדושה? בגלל שהפסוק אומר עץ חיים היא, למה חזיקים בה? אז התורה הקדושה נקראת בשם אילן. אם התורה נקראת בשם אילן, אז נידונים על האילן, זה התורה הקדושה. הפירות היוצאים ממנה, אלה המצוות הקדושות, שאנחנו מקיימים כתוצאה משמירת התורה. למה נקרא הפירות נקראים בשם מצוות? כי הגמרא במסכת סוטה בדף מ"ו, שואלת הגמרא למה בשעה שנמצא הרוג באדמה, לא נודע מי היכהו. מה עושים? אומרת התורה, יוצאים זקני העיר אל המקום שבו הוא נהרג ומודדים את העיר הקרובה אל החלל. מאיפה מודדים? איך מודדים? סוגיות במסכת סוטה בפרק עגלה ערופה. או שואלת הגמרא, למה עורפים עגלה בנחל איתן? מה המשמעות של זה? אמר רבי יוחנן בן שאול, מפני מה אמרה תורה, הביאו עגלה בנחל? אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא דבר שלא עשה פירות. העגלה עדיין לא יכולה ללדת. אם העגלה לא יכולה ללדת, אז יבוא דבר שלא עשה פירות. ויערף במקום שאיננו מצמיח פירות. נחל איתן זה נחל שלא מעמיד פירות. אם ככה, יבוא דבר שלא עושה פירות, ויערף במקום שלא עושה פירות, ויחפר על מי שלא הניחו לו לעשות פירות. יחפר על האדם שהרגו אותו ולא מאפשרים לו לעשות פירות. שואלת הגמרא, מה הכוונה בפירות? מה זה פירות? אומרת הגמרא, פירות, אם תאמר שהכוונה לפריה וריביה לילדים שלו שנחשבים פירותיו, אומרת הגמרא, אם ככה, מה קורה אם נהרג סריס וזקן? מה קורה לבן אדם סריס שלא יכול להביא ילדים לעולם? או שהוא כבר זקן, עבר כבר את גיל הפוריות. מה אתה עושה אם ככה לא יהיה עליו עגלה ערופה? כי תגיד, הוא בן כך לא יכול להביא כבר פירות? אלא אומרת הגמרא, מהי פירות? הכוונה למצוות. אם ככה מצאנו כאן שתי דעות בגמרא, האם הכוונה בפירות, הכוונה לילדים שלו, או הכוונה בפירות, הכוונה למצוות שבו. אם ככה יוצא, שבחג העצרת נידונים על פירות האילן, מה זה פירות האילן? אומר לנו השלה הקדוש, אילן זה התורה, והפירות היוצאים ממנה, אלה המצוות. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין את תקנת השלה הקדוש לערוך תפילה מיוחדת בערב ראש חודש סיוון, אותה תפילה כל כך מרגשת שתיקן השלה הקדוש שכל יהודי
אשר לב פועם בליבו חייב לקרוע השמיים בתפילות האלה, שבו אנחנו מעתירים בתפילה לצור העולמים, שנזכה להעמיד דורות ישרים ומבורכים, שהבנים ילכו בדרך התורה והמצוות. למה? כי זה הפירות של האדם, ובעצרת נידונים על פירות האילן. ומה זה פירות האילן? זה הילדים שלנו, זה הפירות שלנו. מה זה הפירות של האילן? זה המצוות שלנו. תקראו את התפילה שכותב השלג, ראוי לומר אותה בכל יום, אומר השלג הקדוש. ובפרט בערב ראש חודש סיוון, בזמן המסוגל שבו מגיע החודש הזה, שהוא תכלה שנה וקהילותיה, תחל שנה וברכותיה. הפרשה הזאת נקראת, התפילה הזאת נעשית אחרי פרשת בחוקותיי, כשכבר גמרנו את תכלי שנה וקהילותיה. היא נעשית ערב, ביום הזה באו מדבר סיני, ראש חודש סיוון. כמה צריכים להתיר בתפילה שנזכה, כמו שאומר השלה הקדוש. למי יחיה בתורה, למי יעשיר בתורה, למי ישלם בתורה. כמה אנחנו צריכים להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו לחדש חידושי תורה, וללמוד את התורה מתוך אהבה ודבקות בעבודת השם יתברך. זה הימים האלה שאומר השלה הקדוש, כל אחד צריך להכין את עצמו לקראת קבלת התורה. כי הימים האלה זה ימים של דין, מה כמה ייברעון וכמה יעברון, אלה הדינים לגבי התורה הקדושה. אם ככה נמצאנו למדים, שהתורה נקראת בשם אילן, והפירות היוצאים ממנה זה או הילדים או המצוות שלנו. ראיה נוספת שפירות האילן, הכוונה לתורה הקדושה, היא גמרא במסכת שבת בדף פ"ח. אומרת הגמרא, מאי דכתיב כתפוח בעצי היער? למה נמשלו ישראל במעמד הר סיני לתפוח? לומר לך, אומרת הגמרא, מה תפוח זה? פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמע. יוצא שחז"ל ממשילים את מעמד הר סיני לעם ישראל כתפוח בעצי היער. פירוש הדבר, מעמד הר סיני באמירת נעשה זה האילן, ונשמע זה התפוח, והנשמע זה העלים. אם ככה יוצא שמעמד הר סיני הומשל לתפוח, אומר תוספות במקום, תפוח זה לא הכוונה לתפוח שאנחנו מכירים. תפוח הכוונה לאתרוג, כי אתרוג הוא זה שפריו קודם לעליו. בתפוחים אין מצב כזה שפריו קודם לעליו, כי עליו קודמים לפרי. רק באתרוג, שחז"ל אומרים הדר באילנו משנה לשנה, הוא נשאר על האילן משנה שעברה. אם הוא נשאר באילן משנה שעברה, לכן כשהעלים החדשים מגיעים, הם מוצאים על האילן פירות. אז עם ישראל במעמד הר סיני נמשל לתפוח ונמשל לאתרוג. אלה הדברים שאומר תוספות במקום. יוצא שהנמשל של האילן והנמשל של התפוח שבו הוא נמשל שוב במעמד הר סיני לאילן ולפירותיו. עם אלה הדברים היינו רוצים לעמוד על שני רעיונות נפלאים וממהם לקחת לקח לעבודת השם שלנו ולהבין עד כמה אנחנו צריכים להתחזק, בפרט בימים האלה, כשם ששמעתי כמה וכמה פעמים מרבותיי בישיבה. אם לראש השנה הגשמי של האדם ישנם 30 ימי הכנה, מראש חודש אלול עד ראש השנה, וליום הכיפורים יש לנו 40 ימי הכנה, שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. לחג השבועות נתן לנו הקדוש ברוך הוא להתכונן 50 יום. כי מבחינת ההכנה לקראת היום הגדול והנשגב שהוא חג השבועות, צריך להקדיש הרבה יותר הכנה מאשר לקראת ראש השנה ויום הכיפורים. ממילא כל אחד שיודע מה המשמעות של הימים הללו, שיודע שאוטוטוט אנחנו מגיעים כבר לסיומם של ששת השבועות הראשונים של ספירת העומר, כאשר נותר עוד בסך הכל שבוע אחד עד היום הגדול והנשגב של חג השבועות, כל אחד צריך לתפוס את עצמו ולפשפש במעשיו עד כמה הוא באמת דבוק בתורה הקדושה, ועד כמה הוא הולך לבקש בתפילה של ערב ראש חודש סיוון לקבל את חלקו בתורה ולזכות שיהיה לו נחת מהילדים שלו שימשיכו בדרך שלו בתורה. אז בואו נראה את דברי חז"ל, שחז"ל הקדושים הללו נמצאים באגדות רבא בר בר חנה, ומהם בעזרת השם נבאר את הדברים בשני מהלכים נפלאים, אחד עסקנו בו פעם ואחד ביור חדש ונפלא שישפוך אור חדש על כל הנושא הזה של האגדה הזאת שמופיעה בגמרא במסכת בבא בתרא בדף עין ג' עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמר רבא בר בר חנה, לדידי חזי לי האי הקרוקטה, פגשתי צפרדע. הקרוקטה זה צפרדע,
דאבי כי אקרא דהגרוניה, גודלה של הצפרדע היה כגודלה של העיר הגרוניה. שואלת הגמרא, העיר הגרוניה מה זה? זה תל אביב, זה ירושלים, מה הגודל שלה? כמה בתים היו שם? רבי קומות, חד קומתי, מה זה? הווילות, קרוונים, מה זה? אומרת הגמרא, העיר הגרוניה יש לה 60 בתים. זה המקום שנקרא הגרוניה. אומר רבא בבא חנה, פגשתי צפרדעה שהגודל שלה בגודל של 60 בתים. נו, ברוך השם, צפרדעה צריכה להיות בגודל יפה, 60 בתים, אז גם אם ניקח שזה קרוון קטן, 60 קרוונים, זה בן פורת יוסף, זה דבר די גדול. עד כאן זה רק ההתחלה. הוא ראה אותו, אחרי כמה זמן, עתה תנינה ובלעה. הגיע נחש, שנקרא בשם תנין, אחד השמות של הנחש זה בשם תנין, כך אומרים חז"ל, ובלע את הצפרדיה. נו, איזה נחש זה? אז מישהו אמר לי, זה אנקונדה. זה נחש מיוחד שמגיע מהאמזונס. משם מגיע, הגיע נחש כזה, שבלע את הצפרדיה שגודלו 60 בתים, בן פורת יוסף. עד עכשיו, הכל בסדר גמור. ראה צפרדיה בגודל של 60 בתים, הגיע נחש אנקונדה, ואכל את הצפרדיה. תשימו לב, לא קוראים לו נחש, קוראים לו תנין. אנחנו תכף נעסוק בזה. קוראים לו תנין, והתנין הזה בלע את הצפרדיה שגודלה ב-60 בתים. אומרת הגמרא, אתה פושקנצה, הגיע עורב נקבה, עורבת, וטרפה את התנין. נו, עכשיו, חצי חד גדיה יש לנו כבר. צפרדיה אחת, אכל אותה התנין, ועכשיו הגיע העורב ואכל אותו. נו, ברוך השם, עד כאן הכל בסדר גמור. אם העורב היה יכול להישאר על הרצפה, זה בסדר גמור. אבל העורב לא יכול להישאר על הרצפה, כי העורב אין מקומו על הקרקע. מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להתרומם, לך תרים כזה ג'מבו. הרמת צפרדיה של 60 בתים שאכל אותו התנין, אז תאר לעצמך מה הגודל של התנין. עכשיו אוכל אותו העורבת וצריכה להתרומם. נו, הוא מחכה לראות איך היא מתרוממת. נו, ברוך השם, לוקחת הצפרדיה, ברוך השם, לוקחת העורבת, לוקחת מעוף ומתרוממת. נו, עכשיו הוא רוצה לראות על איזה בית היא נוחתת, איפה ההתרסקות. אומרת הגמרא, אמר רבא בבא חנה, הסתכלתי, ראיתי אותה נוחתת על אילן. חיכיתי שברגע שתנחת על האילן, מה נשמע? טרח, והאילן נופל. שום דבר. נעמדת על האילן, והאילן עומד חזק. אמר רבא בבא חנה, תחזי כמה נפיש חילה דאילנה. איזה כוח יש לאילן הזה. איזה התפעלות. הוא מתפעל מהכושר של האילן להחזיק עורבת נקבה שתפסה בפה של התנין שבלה נחש שהגודל שלו 60 בתים. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, כמובן שהגמרא הזאת צריכה ביאור מתחילתה ועד סופה, מה בדיוק נעשה כאן בגמרא הזאת. אז בואו נתחיל ללמוד אותה על פי שני מהלכים. מהלך אחד של המלבין והמהלך השני הוא מהלך שמופיע בדברי הגאון מווילנה באגדות רבא בבא חנה, ומשם יש לנו לימוד גדול מאוד שאנחנו רוצים בעזרת השם להשתמש בו לקראת חג השבועות. את המהלך הראשון של המלבין כמדומה לי שכבר הזכרנו פעם אחת כשדיברנו, נתנו שיעור שלם על העורב בפרשת נוח, אז הבאנו את כל דברי הגמרא הזו, ככה מצוין אצלי שכבר דיברנו על הגמרא הזאת, אבל עם כל זה אפשר לשמוע את זה עוד פעם, נשמע שם כמה דברי חידושים. ידוע לכולם מה שכותב המלבין. המלבין כותב, ומקור הדברים מופיע בדברי הזוהר, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר נעשה אדם, מה זה נעשה אדם? מה? מה שכתוב ברש"י לא כתוב ככה. ברש"י כתוב נעשה אדם, הכוונה שהקדוש ברוך הוא נועץ עם מלאכי השרת. ככה רש"י כותב. הוא פנה למלאכי השרת ואמר נעשה אדם. זה כתוב ברש"י. תכף, אל תדאג, הכל. למה, מה אכפת לך שיהיה נקבה? מה אתה כזה... טוב, לקחת את זה אישית אני רואה. טוב, אנחנו תכף נטפל בזה. שאלה טובה. טוב, בכל אופן, אומרים חז"ל, נעשה אדם, מה זה נעשה אדם? אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, בוא, נעשה ביחד אדם. אומרים חז"ל, ללמד אותנו שיהיה הגדול נמלך בקטן. הקדוש ברוך הוא בא
ואומר למלאכים, בוא נעשה אדם. טוב, בא הזוהר, כך מובא בכתביו של רבי אלחנן וסרמן, ואומר שנעשה אדם, אמר הקדוש ברוך הוא לכל הנבראים שנבראו לפני האדם. היות והאדם הוא האחרון ליצירה, הוא נברא האחרון לכולם, קרא הקדוש ברוך הוא לכולם, אריה, נשר, בואו, בואו כולם, זאב, נחש, קוברה, אנקונדה, כולם, בואו, בואו כולם לפה. וכל אחד צריך לשים חלק מחלקו, וביחד נעשה אדם. אתם תיתנו את החלק שלכם, ואני אתן את החלק שלי. אז האריה נתן את החלק שלו, והנמר נתן את החלק שלו, והכבש נתן את החלק שלו, והעכבר נתן, והקרצייה נתן את החלק שלה, והזבוב נתן את חלקו, וכולם ביחד נתנו את חלקם, וזה המונח על האדמה. בא הקדוש ברוך הוא עכשיו נפח באדם נשמה, אז מה האדם? הוא מורכב מ-60 כוחות, אומר המלבים, 60 כוחות, רמוזים בפסוק 60 הם המלאכות, ומהם הוא ברא את האדם. למה זה 60? אני לא נכנס עכשיו להסביר את זה, בגלל שזה קשור למהות של 60 ריבו. מי שיודע שעם ישראל, גם אם יהיה 10 מיליארד אנשים בעזרת השם, ואפילו יותר, יהיה ככוכבי השמיים לרוב, אבל שורשי הנשמות שלהם הם לא יותר מאשר 60 ריבו. אין יותר מ-60 ריבו. הסברנו כבר כידוע לכולם שהשורש מתחיל מגביע, ג' אבות, י' ב' שבטים, 70 נפש, ומשם 60 ריבו, וזה המסלול, עם ישראל 60 ריבו. 60 ריבו, שורשי נשמות, יכולים להיות 10 מיליארד, אבל זה מנשמה אחת שפרצו ממנה כמה וכמה ענפים לעץ. אם ככה, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, אמר לו, אני מכניס בך 60 כוחות שנמצאים בבריאה, ומה-60 כוחות שנמצאים בבריאה, נברא האדם. מלבד זה נתן לו הקדוש ברוך הוא חלק ממנו, זה חלק אלוקה ממעל, זה הנשמה. כשאדם נעמד על רגליו, כותב רבי אלחנן וסרמן, אדם נעמד על רגליו הוא בעצם ג'ונגל נייד. יש לו את כל החיות והבהמות בעולם, נמצא בתוך האדם, עם כוח של מלאך. אם ככה אומר אברהם אבינו, אם אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני, למה שירגו אותך? כי אם אין לאדם יראת שמיים, אומר רבי אלחנן וסרמן, אז הוא ג'ונגל. בג'ונגל אין יראת שמיים. האריה טורף את הג'ירפה והנמר את הזברה, אף אחד לא עושה חשבון לאף אחד. אז המהות שנמצאת בג'ונגל זה רצח, זה מה שעושים שם. אומר אברהם אבינו, אם אין חסם, אם אין בלם, אם אין נשמה, הורגים אחד את השני. אלמלא מוראה של מחות, אומרת המשנה, איש את ראהו חיים בלאו. יוצא שהמהות של האדם הוא חייתי, הוא יצור חייתי. כדי לבלום את זה, מה צריך לעשות? צריכים להחדיר בו נשמה, צריך להכניס בו יראת שמיים, שזה יבלום אותו ממעשים אסורים. אם ככה רבותיי, נוכל להבין שלכל בעל חיים יש מאפיין משלו. מה המאפיינים? תסתכלו במשנה. רבי יהודה בן תמה אומר, הווה אז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. למה אתה שולח אותנו לג'ונגל? למה אתה שולח אותנו לג'ונגל? תגיד לנו, תרוץ כמו הרב הזה, ותהיה גיבור כמו האיש הזה. למה אתה שולח אותנו את כולם לג'ונגל? לא מצא רבי יהודה בן תמה להראות לנו רק את זה? רבי יהודה שולח אותנו לשמה, והגמרא בעיר ובין דווקוף שולחת אותנו ללמוד בבעלי החיים אחרים. אומרת הגמרא, אלמלא ניתנה תורה, היינו לומדים גזל מנמלה, עריות מיונה, צניעות מחתול. אין לך לאיפה לשלוח אותנו ללמוד? למה לא תלמד אין מה ללמוד, אתה תלמד מבעלי החיים. מה פתאום ללמוד מבעלי החיים? מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שבך יש בעלי חיים, אתה מורכב מבעלי חיים. השור נתן את הכוח שלו, והנמר נתן את הכוח שלו, והאריה את הכוח שלו, והנמלה נתנה את הכוח שלה, והיונה נתנה את הכוח שלה, אז הכוחות נמצאים בך. אז לך בבקשה תלמד מהם. תלמד מהם, כי בכל אחד נמצא כוח שתמון בו מאותם בעלי חיים. עם אלה הדברים רבותיי, הגענו אל דברי הדברים הנפלאים של רב אבא בר חנה. לכל בעל חיים יש מאפיין משלו. אם לכל בעל חיים יש מאפיין משלו, מה נקודת האפיון של הצפרדע? הצפרדע הוא בעל חיים שחזל אומרים נקרא בשם ציפור דע. הוא ציפור עם שכל. זה צפרדע, כך כותב הארי הקדוש. ולמה ניקרו ישמו צפרדע? למה האדם הראשון קרא לו צפרדע? כי הוא ציפור דעה, הוא ציפור עם שכל.
מה השכל שלו? הוא יודע למסור את הנפש שלו למען קידוש השם. לא רק זה, כתוב בחז"ל בתנא ואליהו רבה כמדומני זה מופיע, שהפעם אחת פגשה הצפרדע את דוד המלך, שהיה זחוח בדעתו שהוא גמר את ספר תהילים, ואז היא אמרה לו, אתה יודע מה אני עושה? אני הולכת אל הנהר, וישנו אחד מבעלי החיים בנהר, שצריך לאכול צפרדעים, מה הוא פותח את הפה, הוא רעב, מה אני עושה? קופצת פנימה, והוא אוכל אותי. מושגים של צפרדע. אבל לא זה מה שחז"ל לומדים מהצפרדע. אומרים חז"ל בגמרא במסכת פסחים, מאיכן למדו חנניה, מישאל ועזריה, למסור את הנפש על קידוש השם, מהצפרדע, למדו קל וחומר מהצפרדעים. הקדוש ברוך הוא לא אמר לצפרדע, את תיכנסי לתוך התנור, הוא לא אמר את תיכנסי לתוך החדר של פרעה. הוא נתן ציווי כללי, ובאו הצפרדעים בבתיך ובחדר משקפיך, במשערותיך, בכל המקומות. באו הצפרדעים למצרים, כל אחד אומר לו, איפה אני הולך? תלך איפה שאתה רוצה. אתה יכול ללכת לחדר של פרעה, לאמבטיה של פרעה, למטבח של פרעה, אתה יכול ללכת לאיפה שאתה רוצה, אתה יכול ללכת לשבת בסלון, מה שאתה רוצה. אבל יש גם ציווי להיכנס לתנורים. נו, למה שאני אכנס לתנורים? הוא אומר, מה קרה? אני לא חושב בכלל להיות עוגה צפרדעים, עזוב אותי, לא רוצה, טוב לי לשבת בג'קוזי שלו, למה צריך להיכנס לתוך התנור? כל צפרדע יכל לברוח מהעניין, אבל הצפרדים לא ברחו, מה הם עשו? נכנסו לתוך התנורים. שנגמרה מכת הצפרדעים, פתחו את התנורים, כל הצפרדעים מתו. איזה צפרדעים נשארו בחיים? אבל אלה שבתוך התנורים. אם ככה, חנניה, מישאל ועזריה יכלו לברוח. למה יכלו לברוח? כי הנביא אומר להם, חביא רגע תעבור זעם, תתחבאו. הם למדו קל וחומר מצפרדעים, ומה הצפרדעים שלא מצווים על קידוש השם? נכנסו לתוך התנורים. אנחנו שמצווים על קידוש השם, על אחת כמה וכמה. יוצא שהצפרדע מסמלת מסירות נפש. אמר רב אבא בר חנה, פגשתי אדם שהיה לו תכונה של צפרדע, והצפרדע הזאת הייתה בכל השישים בתים של העיר אגרוניה. פירוש הדבר, אומר רב אבא בר חנה, פגשתי אדם שמסמל מסירות נפש בכל הכוחות שלו. אין דבר שהוא עשה בלי מסירות נפש. אין דבר שהוא עשה חפיף, אין דבר שהוא עשה מה שנקרא על הדרך. העבודה שלו בעבודת השם שלו זה מסירות נפש על כל דבר. תפילה שלו זה עד כלות הכוחות. לימוד שלו עד כלות הכוחות. אין, מסירות נפש. אין מצב כזה. בדיקת חמץ לא לוקח לו 4 דקות שהוא מחפש את הפתק שכתוב עליו איפה שמו את הפירורים. ויש כאלה אומרים, מה אתה רוצה? בדקתי חמץ. 4 דקות אחרי שהתחיל לבדוק, הוא מתקשר, מה אתה מתקשר? הוא אומר, כבר גמרתי, מה מצאתי את כל הפירורים? זה נקרא בדיקת חמץ? לך לאנשים שוכבים על הרצפה 3 שעות, מגרדים, נכנסים מתחת לכל דבר, חפש, תקראו בסרף של הרב פינקוס, תראו מה הוא עבר כשהוא עשה בדיקת חמץ פעם. נו, אתה רואה אנשים מסירות נפש. יש אנשים, תפילה, מתחילה 1.5 שעה מהרגע שהוא מתחיל את התפילה, עד הרגע שהוא גומר, מסירות נפש. הוא אומר, עד מתי הוא ער? הוא ער עד שהוא נופל. אין דבר כזה. החזון איש פעם אחת מצא אותו מישהו. שוכב ככה, מוטה. הוא אמר לו, למה הרב שוכב בלי קרית? אני חושב שהוא שכב לכיוון הרגליים. אמר לחזון איש, למדתי עד שהתמוטטתי. אם היה לי עוד כוח לשים קרית, הייתי ממשיך ללמוד. אם היה לי עוד זמן לקחת קרית, לשים מתחת לראש, אני צריך ללמוד, נו, בן אדם ברוך השם מסדר לו את הקריות, את התנוחה בסילי פוסטרופדי, נו, ברוך השם, אם הכל מסודר, אז הוא הולך לישון, החזון איש מתה הלך לישון, הוא אומר, נפלתי, התחלתי ללמוד. הייתה ישיבה כזאת, אני לא זוכר להגיד לכם את שם הישיבה, אבל קראתי איזה פעם. הייתה ישיבה שהיו מקבלים אנשים ולמדו שם עד כלות הכוחות. עד כלות הכוחות, פשוט נפלת, הלכת לישון. הראש ישיבה מסר שיעור כללי, והוא ביקש להביא לו ספר. אז בחור אחד הלך, אחרי 3 ימים או כמה זמן, 2.5 יומים שהוא לא ראה שינה לעיניו, הוא אמר שיש לו את הספר בחדר, אמר לך תביא את הספר. ההוא הלך לחדר להביא את הספר, הספר היה מונח על המיטה. אז כנראה היה צריך לשבת עליה, ישר, צנח, 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות. בקיצור, הוא לא חוזר, שלח הראש ישיבה לראות מה איתו, חודר התלמיד, אומר, רבי, אמיר אלה נוחרי, הבחור נוחר, הוא אומר. נוחר, אומר, מה? שומעים חרפתם ואינם משיבים ועונים. כל הזמן מחרפים, אומר לו, אתה לא יכול לדבר שום דבר.
קיצר, פשוט התמוטט. טוב, נגמר השיעור, בא ראש ישיבה לחדר. מסתכל על הבחור, בסדר? הבחור מתעורר מהשינה מאוחר יותר. אומר, ראש ישיבה, אני מתנצל, פשוט קרסתי. אומר, אין שום בעיה, אבל תיקח את התיק, תלך הביתה. אומר, למה? מה קרה? אומר, כן, קרסת, אומר. אבל קרסת בדיוק איפה שהכרית נמצאת. זה לא נקרא לקרוס. לקרוס פירוש דבר שאתה מגיע, צונח, זה נקרא. אם ידעת לכוון לקרוס בדיוק ששני קריות מתחת לראש שלך, לא קרסת. אומר, זה נקרא בן אדם שכל הכוחות שלו, לשם שמי, הוא מעקח את כל הכוחות. אמר רבא בבא חנא לדידי חזלי, ראיתי הקרוקטה, ראיתי צפרדריה. והצפרדיה הזאת הייתה בעלת 60 כוחות של מסירות נפש לכל דבר מצווה. תפילה ותורה ועבודת השם, כל דבר, מסירות נפש. מסירות נפש לכל דבר, ואתה יודע מה קרה. הגיע התנין, הוא הנחש והתלבש עליו. התלבש עליו והוסיט אותו מדרך השם. האויבד השם הגדול הזה, שכל ה-60 כוחות שלו באבויד עשה השם, בכוחות של מסירות נפש של צפרדיה, הגיע אותו תנינה ובלה. פשוט לקח אותו, הנחש הקדמוני, לקח אותו. נו, מה עכשיו הדרך? לשבור את ההגה חזרה? איך שוברים את ההגה חזרה וחוזרים חזרה למסלול? יש רק דרך אחת. הגיע פושקנצה, זה עורב נקבה. ולמה עורב נקבה? משום שהעורב הזכר הוא אכזרי מטבעו. והנקבה מה היא? מטבעה היא רחמנית, כי היא נקבה. והנקבות בטבעם הן רחמניות. אתה צריך לקחת את הכוח של העורב הנקבה, שאיזה כוח יש להם? אם אמרנו שיש כוח לגזל של נמלה, והריות של יונה, וריצה של צבי, איזה כוח יש לעורב? אכזרי, זה הכוח שלו. אין לך אכזרי בבעלי החיים יותר מן העורב. למה? אומרים חז"ל, דוגרת הגברת הזאת, דוגרת על הביצים, בשעה שיוצאים האפרוחים החוצה, מסתכלים על האפרוחים, לבנים אומר, זה לא שלנו. התיישבת על ביצים של ברווז, גברת. זה לא ביצים שלנו, מאיפה הבאת? לבן ושני הורים שחורים, איך יכול להיות? זה לא שלנו. תופסים את הרגליים, בורחים משם. משאירים את הגוזלים שם, תגיד, יש לך ילדים. למה אתה זורק אותם? לא מעניין אותם שום דבר. והם צועקים לקדוש ברוך הוא, לבני עורב אשר יקראו, ואבא תביא אוכל. והקדוש ברוך הוא מזמן להם אוכל, יש אומרים שבאים יתושים לפה שלהם והם אוכלים אותם, ויש אומרים שמהצועה יוצא להם. בקיצור, יש להם אוכל. צריכים מידה של אכזריות כדי לתפוס את הכוח הזה של הנחש שהוציא אותך לדרך השנייה, אבל כוח של אכזריות לבד לא תספיק. מה צריך עכשיו? לקום ולהתרומם ולאחוז באילן. מה זה האילן? האילן זה התורה הקדושה. אומרים לנו חז"ל, המאור שבתורה מחזירה למוטב. אם תפסת מצב שבא הנחש והסיט אותך, יש רק דרך אחת. תפוס את כוח האכזריות, אתה צריך להתאכזר אל הגוף שלך, לתפוס מושגים אחרים, אבל עם כל זה להידבק חזרה בתורה הקדושה. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, התורה הקדושה יש לה כוח, שהמאור שבא מחזירה למוטב. זה הכוח של התורה. עד כאן ביאור על פי דברי המלבים. רבותיי, אני רוצה ללכת לביאורו של הגרו. הגאון מווילנה כותב ביאור נפלא לעניין הזה של אגדות רבא בבא חנא, ואנחנו רוצים להביא את הדברים שלו עם כמה תוספות. אומר הגאון מווילנה, אמר רבא בבא חנא לדידי חזלי היה קרוקטה, ראיתי צפרדיה. צפרדיה, אומר הגאון מווילנה, זה סמל לתלמידי חכמים, כמו שהצפרדיה אומרת שירה, מה היא אומרת? אומרים חז"ל בפרקי שירה, הצפרדיה אומרת כל היום ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. למה היא אומרת? כל קרקור שלה זה ברוך שם כבוד מלכותו. אז היא כל היום וכל הלילה אומרת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ברוך שם כבוד מלכותו, לא מפסיקה לאוי לא מבועד. אומר הגאון מווילנה, ככה תלמידי חכמים יושבים ועוסקים בתורה בלי הפסקה, כל הזמן יושבים והוגים בתורה, זה הכוח של הצפרדיה. אומר לנו הגאון מווילנה, אתה יודע מה הכוח של הצפרדיה? כמו העיר אגרוניה. ומה הגודל של העיר אגרוניה?
60 בתים. מה זה 60 בתים? אומר הגאון מווילנה, כתוב בחז"ל על הפסוק, 60 הם המלאכות. אומרים חז"ל בשיר השירים במדרש, 60 הם המלאכות, אלה 60 מסכתות של התלמוד הבבלי. 60 מסכתות יש בתלמוד הבבלי. אומר הגאון מווילנה, ראיתי תלמיד חכם ששמו צפרדע, כמו שהצפרדע מקרקרת בלי הפסקה, ראיתי תלמיד חוכם שיושב ועוסק בתורה ללא הרף. אתה יודע מה הגודל שלו? 60 בתים. הוא יודע את כל השס הבבלי בעל פה. יש לו 60 מסכתות אצלו. הוא מחזיק בתורו שבכתב ובתורו שבעל פה. רבותיי, אתם יודעים איפה זה כתוב? למי שיש אור החיים הקדוש. בפרשת השבוע יש כללות, אבל יש עוד פרשה של כללות. איפה הפרשה הנוספת של הכללות? בפרשת כי תבוא. כי תבוא אל הארץ, אומרת התורה, מביאים ביקורים. מה כתוב בפסוק? ולקח הכהן התנא מידיך. כותב בעל הטורים, בכל מפרשת הביקורים לא תמצא את האות סמך. אין אות סמך במקרו ביקורים. אין. איפה יש אות סמך? במילה תנא, אומר בעל הטורים, יש לך סמך. כי תנא בגימטריה 60. יוצא שהמילה תנא רומזת ל-60. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. האות סמך מסמלת גם את היצר הרע. איפה האות סמך מסמלת את היצר הרע? איך קוראים ליצר הרע? סמך מם. אז אתה רוצה להגיד יצר הרע, איך אתה אומר? סמך. סמך מסמל את היצר הרע. מאיפה אני יודע? חז"ל אומרים את זה במדרש. אני רוצה לומר מדרש, אבל אל תיקחו את זה באופן אישי. שואלים חז"ל, איפה מופיעה האות סמך לראשונה בתורה הקדושה? הלו? סמך הראשונה. ויסגור בשר תחתנה. מה זה משנה לי איפה מופיעה סמך הראשונה? בגלל שחז"ל אומרים לנו שכל מקום שמופיע פעם ראשונה, זה ההסבר שלו לכל התורה כולה. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, הרואה תת בחלום, יצפה לטובה. למה? כי המילה טוב מופיעה פעם ראשונה, האות תת מופיעה במילה טוב, ולכן היות וזה מופיע במילה טוב, הרואה תת בחלום יצפה לטובה. אז איפה מופיע סמך הראשונה? בויסגור בשר תחתנה. זאת אומרת שבויסגור בשר תחתנה, שם נברא השטן. אומר המדרש, יודע מה כתוב כאן? אומר המדרש, כיוון שנבראה האישה, נברא שטן עמה. אל תעשו ככה עם הראש. מה זה? מה המדרש אומר? תלכו הביתה, תגידו, תשמעו מה הרב אמר. רבותיי, מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר פשוט מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, הכוח של הבן אדם להתגבר עם השטן. לא בראתי לך שטן בלי שנתתי לך כוח שיעזור לך להתמודד מולו. מי הכוח שיעזור לך להתמודד? האישה. האישה היא האישה שנותנת לאדם כוח להתמודד מול היצר הרע. כשיש לנו תורה, אנחנו כבר לא צריכים את זה. אבל קודם שלא היה תורה, ואדם הראשון לא היה לו תורה, הוא יוצא לעולם. איך מתמודדים עם היצר הרע? ויסגור בשר תחתנה, הוא ברא את האישה. הוא אומר, עכשיו אני יכול לתת לך יצר הרע. כי תהיה לך אישה שתהיה עזר כנגדו להילחם כמול היצר הרע. אז מעלת האישה היא פי כמה ופעם יותר גבוהה, היא המסייעת לאדם להתמודד מול היצר הרע. זה הכוח. יוצא שסמך מסמל יצר הרע. סמך, מה הכוח שנגדו? יש לנו תנא, יש לנו 60 מסכתות. בסמך הראשונה, שם לא היה עדיין תורה. אם אין תורה, אז הקדוש ברוך אומר, ייתן לך אישה להתמודד. אבל עכשיו שיש לנו תורה, יש יצר הרע, בראתי יצר הרע, בראתי לו, תורה תבלין. איפה התורה תבלין? 60 מסכתות מול הסמך מהם. אז יוצא שהסמך מסכתות שנקראים תנא, הם אלה שעוזרים לך להתמודד מול היצר הרע שהשם שלו סמך. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר אור החיים הקדוש, אתה מגיע לעולם הבא. כל פרשת הביקורים הזאת מלמדת אותך, אדם מביא את התנא לקדוש ברוך הוא.
ולקח הכהן התנא מידיך, על מה מדבר הפסוק? אומר החיים הקדוש, הכהן הוא הקדוש ברוך הוא. מה הוא לוקח ממך? תנא! אתה מביא לו לשמיים, אומר רבותיי, היית פה 100 שנה, מה עשית פה? מה עשית פה? אתה מביא לו תנא, אומר, למדתי 60 מסכתות. למדתי דף היומי ברוך השם, אני יודע ברוך השם להתמודד, יש לי את הכוח להתמודד מול כל היצרים. זה התנא, 60 מסכתות. לכן, ולקח הכהן התנא מידיך, את זה אתה מביא, והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. רבותיי, באים לשמיים, צריכים להביא תנא. צריכים להביא 60 מסכתות. אומר הגאון מווילנה, אדם אחרי פטירתו נותנים לו 180 יום לדבר בפמליה של מעלה. 180 יום, 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים בפסמים ובתמרוקי אנשים, ובזה הנערה באה אל המלך. אתם יודעים מה זה 6 חודשים רצוף לדבר בלי הפסקה? זה לא שעה וחומש. אתה מדבר 6 חודשים רצוף, ויושבים בפמליה של מעלה, משה רבנו ואברהם אבינו ויצחק אבינו ויעקב אבינו והרמב״ם ורבי שמעון בר יוחאי ורבי שמעון בן חלפתא ורבי יוחנן בן זכאי ואביי ורובה, כולם יושבים שם פמליה של מעלה, נותנים לך סטנדר. אומרים, בבקשה, נשמה, היית פה 80 שנה, שדר. נו, תתחיל. מהמתי? ששש, מהמתי? הוא מיד אומר, חבר'ה, תתחילו לשיר, אומר, אני אלו. 180 יום נותנים לך לדבר, מה תדבר? תגיד, מתי תשאירו לי? מה, עושים את טוב ומה זה טוב? טוב, אחרי 20 דקות אתה יורד מהבמה. אתה מתחיל לקרוא את המשתמר, בבקשה, תתחיל לקרוא. אומר לך רבי יהודה נסים, אתה מסביר מה אני אמרתי? איפה למדת את זה? מי לימד אותך? אתה יושב מול אלה שאומרו את זה. לדבר 180 יום רצוף? נו. ולקח הכהן התנא מידיך, צריך להביא לו 60 מסכתות, עם זה לבוא למעלה. רבותיי, אומר הגאון מווילנה, ראיתי צפרדע. ראיתי תלמיד חוכם. שהתלמיד חוכם הזה מה היה? היה בעל בית של 60 בתים כמו העיר אגרוניה. בקי בכל התוירו שבעל פה ובוודאי בתורו שבכתב. הגיע התנין, זה הנחש. והנחש הזה מה עשה? בא ותפס את אותו תלמיד חכם. למה הוא נקרא בשם תנין? אומר הגאון מווילנה. תנין זהו היצר הרע המיוחד לתלמיד החכמים שמונע מהם ללמוד תורה. מה הוא עושה? הוא מרעיב אותם ולוקח מהם אוכל, ושהוא לוקח מהם את האוכל אין להם ברירה. מה הם עושים? צריכים לצאת לעבודה. יוצאים לעבודה, וככה הוא תפס אותם ודרק אותם מהלימוד. זה התנינה, זה השם שלו תנין. צא אומר, צא לעבוד. זה התנין שמוציא תלמידי חכמים, שבקיעים בשס ובקיעים בניגלה ובניסטר. מגיע התנין ומושך אותם החוצה מתוך היכלי התורה. רבותיי, מה הכוח הזה שהתגבר עליו? אומר לנו רב אבא בחנה, בא פושקנצה, הגיע עורב נקבה וטרפה את התנין. למה עורב נקבה? כי הגמרא במסכת עירובין בדף כ"ב אומרת הגמרא, קבוצותיו סדורות טלטלים שחורות כעורב, במי אתה מוצאן? איפה אתה מוצא את זה? אומרת הגמרא, במי שמשים את עצמו אכזרי על בניו ועל בני ביתו כעורב. כי הדר אבעדה בר מתנה, כמו שרבעדה בר מתנה כעזי לביריו, הוא אמר לאשתו, שלום, אני הולך ללמוד. אמרה לו אשתו, ינוקי דדח, מה היה בידלו? מה ניתן לילדים לאכול? מה אתה אומר, אתה הולך ללמוד? אתה נוסע עכשיו חודשיים ללמוד, מה ניתן להם לאכול? אמר לה, משלימו קורמי באגמה? מה, נגמרו העשבים בדשא ליד האגם? תחתכי דשא, תני להם לאכול. דשא? למה לא? מה מוכרים לך נבטים? זה לא דשא. זה עולה כסף הדשא הזה. מישהו המציא שיש עשבים כאלה, מוכר לך, שם על זה אריזה, לוקח על זה כסף. מה זה? עשבים, בדיוק עשבים. תאמין לי, אתה עושה אריזה של סביונים, מסדר אותם יפה. אתה כותב סבייני הטבע, מוכר את זה, 18 שקל, אתה מוכר סביונים. מה זה אומר? זה סגולה לאריכות ימים לזה שמוכר את זה. מה? חסר מה? כל החשחושים שמוכרים לך בכל החנויות האלה, מה זה? אומר, מה, חסר אוכל באגם? רבותיי, מה עשו הפרטיזנים שהיו בשדה כשברחו בשואה?
מה עשה אבא שלי זיכרונו לברכה? מה אתם חושבים? היה לו בשואה, היה בשדות מאכל שניצל עם גזר גמדי? מאכל חסה? הוריד מהעץ אותים אלים, ברך שהכל יום מדבורוי, זה הכל ואכל אותם. אכל עוד הלב ועוד הלב, ואבא אמר, היא רצות שיהיה בטעם של שניצל, ואכל. כמה שנים? 3 שנים, אכל חצץ, אכל עלים. מה, הוא לא התקיים? אתה מבין שאתה צריך, אתה חי גם מפרחים. אתה אוכל קלניות, אתה אוכל סביונים, ואתה אוכל פטריות, אם זה לא מרעיל. אם אחד לא מת, אז מבינים כולם שזה לא רעיל. אז למחרת אוכלים את זה כולם. מה, אי אפשר להתקיים עם פטריות? אפשר להתקיים עם פטריות. אומר רבדה, אומר לה, הוא רבדה בר מתנה, אומר, מה את רוצה? מה, נגמרו העשבים בגינה? תחתכי להם דק דק דק. תעשי, יופי, תעשי את זה, תהפכי את זה מוקפצים, ושלום על ישראל. מה הבעיה? מה הסיפור הגדול? פירוש הדבר שכדי לעשות את המעשה הזה צריכים להיות אכזרי כמו עורב. אתה עוזב את הילדים? כן, אני עוזב את הילדים. למה? מה הילדים יאכלו? אומר לה, גברת, מה הילדים של העורבים אוכלים? הקדוש ברוך הוא דואג להם לאכול? אם הוא דואג להם לאכול, אין לך מה לדאוג. גם לילדים שלנו יהיה אוכל. לא בגלל שאני הולך ללמוד, לא יהיה להם מה לאכול. יוצא שצריכים מה? צריכים כוח של עורב להתאכזר עליהם. רבותיי, אבל זה לא נגמר. מה עשה? העורבת הזאת שהיא אכזרית, למרות שהטבע שלה, היא צריכה להיות מקרבת לילדים. או באה העורבת, שהטבע שלה באהבת הילדים, והיא צריכה להתאכזר, את מתאכזרים. אומר הגאון מווילנה, אם הקדוש ברוך הוא רואה כמה אתה מסור לעניין של לימוד תורה, אם הקדוש ברוך הוא רואה כמה אתה באמת רוצה ללכת ללמוד תורה, הוא מביא לך מישהו שיתמוך בך ויחזיק אותך. למה? בוא ותראה שהעורב עלה ונתלה באילן, שהאילן נקרא בשם עץ חיים מילה מחזיקים בה, אומרים חז"ל, ליגעים בה לא נאמר, אלא למחזיקים בה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אתה ככה רוצה ללמוד? אתה מתאכזר על הילדים שלך כעורב? אני אדאג שיהיה לך מישהו שיחזיק אותך. אני אדאג שיבוא מישהו ויגיד, זה תלמיד חכם, ככה לומד, אני מחזיק אותך בבקשה עליי ועל צווארי. זה ביאורו של הגאון מווילנה לדברי חז"ל הקדושים באגדות רבא בבא חנה. רבותיי, אם אלה הדברים נוכל בסייעתא דשמיא לומר דבר נפלא ביותר. ישנו ספר שנקרא פניני שבח בפרשת בראשית, שהוא אומר עד הכוח של הנחש שהצליח לפתות את חווה לאכול מעץ הדעת. הוא מדבר על דברי גמרא, רבותיי, פלא מופלא. גמרא שכולנו מכירים אותה. הגמרא נמצאת במסכת קידושין בדף כ"ט. אומרת הגמרא, רב אחי בר ינקב עזב את הבית שלו והלך ללמוד תורה אצל אביי. הלך ללמוד אצל אביי, שלחו שדר לאביי, שרב אחי בר ינקב יצא מהבית, בעוד יומיים הוא מגיע אליך, שעה נתחיתה משוערת, בסביבות 7:30 בערב. זאת אומרת שהוא אמור להגיע אחרי מנחה, לפני מעריב. אוסף אביי את כל תושבי העיר, אומר רבותיי, הולך להגיע לעיר, רב אחי בר ינקב, הולך להגיע לעיר. רב אחי בר יעקב הולך להגיע לעיר, אומרת הגמרא. היה בבית הכנסת שד. שד כזה אלים ששדים, אומרים חזל, היה מזיק, שבדרך כלל מזיקים, לא מזיקים ביום, רק בלילה. כשהם רואים זוג אנשים, הם לא מזיקים. המזיק הזה היה כזה היפראקטיבי, שהזיק גם ביום וגם זוגות. משהו, צריך ריטלין המזיק הזה. קיצור, אקטיבי, טבק, כולם, גם ביום וגם זוגות. ניסו לסלק אותו, לא הצליחו. שמע רבי שרב אחי בר יעקב בא ללמוד אצלו, אסף את כל תושבי העיר ואמר להם, רבותיי, מגיע צדיק, בא צדיק לעיר. אוי ואבוי לכם אם מישהו יזמין אותו לישון אצלו בלילה. הוא אמור להגיע עוד כמה דקות, כולם ניגשים, אומרים לו, יפה, שולמה לחם, ושום דבר, משאירים אותו פה. ככה אומר רבי, ככה כולם עושים. עוברים אחד אחד, נכנס לבית מדרש, מושיבים אותו בכיסא, שום הלחם, עוברים כולם אחרי ערבית, אומר לו שום הלחם, שום הלחם, גמרו, אביי ניגש, אומר לו שום הלחם, לילה טוב, ומשאיר אותו לישון בבית המדרש. רבותיי, בישון בית המדרש? כן, מה הבעיה לישון בית המדרש? לכו תראו, בחג השבועות כמה יושנים בבית המדרש. זה לא בעיה, יושנים טוב, נרדמים ברות, מתעוררים לסליחות, מה הבעיה? בקיצור, מה? אז יושנים, אז מה קרה? נו, אומרת הגמרא, אמר רב אחי בר ינקב קריאת שמע, הוא הולך לישון.
פתאום יוצא לה החוצה, אומרת הגמרא. מי יוצא? איזה שד? תנין בעל שבע ראשים. לא שד ולא שדון ולא נחש. תנין בעל שבע ראשים. רבותיי, איפה תנין? תמיד יענדנו שיש נחש יש שבע ראשים, נכון? מאיפה יודעים שנחש יש לו שבע ראשים? כי הגמרא אומרת במסכת קידושין, במסכת סוכה, כמה שמות יש לו ליצר הרע? שבע שמות. אז נחש בעל שבע ראשים, מובן, השבע ראשים זה הראשים שלו. פתאום פוגש רווחי בריין כמולו תנין, שהוא סוג של נחש, והסוג הזה של הנחש היה בעל שבע ראשים. מה הוא עשה? נעמד בתפילה, אומרת הגמרא, התחיל להתפלל, ובכל קריאה שהוא עשה לקדוש ברוך הוא, נפל הנחש ראש אחד, לתנין ראש אחד. זהו, נגמר התנין, נפלו לו שבע ראשים, עשה שבע קריאות, נגמר. בבוקר תפס רב אחא, שאף אחד לא הזמין אותו לישון, כיוון שנתנו לו להתמודד מול הקונדה הזה. נתנו לו להתמודד מול התנין עם השבעה ראשים, אמר להם, אוי ואבוי, סיכנתם לי את החיים. סיכנתם לי את החיים. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, אני לא נכנס לדברי קבלה. בקבלה כתוב שיעקב אבינו בשעה שהשתחווה לפני עשיו שבע פעמים. למה הוא עשה? הוא כבר ראה את רב אחא. ורב אחא צריך להתמודד מול השטן הזה של עשיו. והשטן הזה של עשיו יש לו שבע ראשים. אז מה הוא עשה? הוא השתחווה בפני עשיו כמה פעמים? שבע פעמים. שבע פעמים כדי להוריד את הראשים האלה של רב אחא. רב אחא בר ינקב, רב אחא בר ינקב, זה אותו ינקב שהלך להוריד לו את הראש. בשעה שעשיו רצה לתת לו, מה כתוב? הוא אומר לו, יש לי רב אחי, הוא אומר, אל תדאג, יש לי רב אחא, הוא אומר, אני צריך לטפל ברב אחא, כל מה שהשתחוויתי כדי להוריד לך את הראשים. לא, נשאיר את זה לתורת הקבלה, לא קשור אלינו. רבותיי, קוראים לו תנין, ויש לו שבע ראשים. איפה יושב התנין הזה? איפה מתאים שיהיה התנין הזה? שד עם שבע ראשים, לא מתאים שישב בקופת חולי? איפה מתאים שיהיה כזה תנין עם שבע ראשים? איפה? בבית מדרש שם נמצא תנין עם שבע ראשים? זה הזמן? בבית מדרש? זה המקום שלו? שים אותו, אני יודע, בקניון. שם מתאים שיהיה נחש עם שבע ראשים. מה אתה שם אותו פה? שואל הספר, פניני שבח, שאלה עצומה. רבותיי, אני לא מבין, מי יותר גדול, אביי או רב אחא בר ינקב? אביי. מאיפה אתה יודע? כי הוא בא ללמוד אצלו. יפה, אם הוא בא ללמוד אצלו, סימן שמי יותר גדול? אביי. נו, אז מה הבעיה של אביי להתמודד מול הנחש הזה? אין לו את הכוחות. מה? לא היה לו את הכוחות. למה אתה יודע שלא את הכוחות? כן, זה אומר שאין לו כוחות. למה אתה חושב שאין לו כוחות? אולי יש לו כוחות, אומר, בוא נראה מה הוא יעשה איתו. למה? מאיפה אתה לוקח את זה? אני מסכים איתך, מאיפה אתה לוקח את זה? מגיע רב אחא בר ינקב ללמוד אצל אביי. נו, אומר אביי, תשמע, אתה תשאר איתו תמודד. אתה הרב פה, לא? שב אתה איתו בלילה, תשאר איתו, בוא נראה איך אתה מתמודד. לא תצליח, תקרא לו. מה אתה שם אותו? אתה אומר, הוא יתמודד. אתה בעל הבית פה. אתה רושיבה, בא תלמיד חדש, אומר, תשאר אתה עם האנקונדה הזאת. מה ככה עושים? מה אתה משאיר? אומר, כנס אתה, תתמודד מולו, אתה ראש ישיבה שם. תתמודד? מה? הוא חבוש? כל תושבי השכונה חבושים. עכשיו גם רב בר ינקב נראה בעיר, אז הוא גם כן חבוש. כן, זה אמרנו, זה על פי קבלה. לא, הלכת קבלה. מדברים בנגלה. נו, רבותיי. מי? רבותיי, שמעתם את התשובה? דבר נפלא. אומר הספר פניני שבח, אומר לנו הגאון מווילנה שישנו תנין שהתפקיד שלו מה? להוציא תלמידי החכמים מתוך התורה. איפה נמצאים תלמידי החכמים? בבית הכנסת. הם לא בקניונים. אז אם אלה אותו תנין בעל שבעה ראשים, למי הוא שייך? הוא שייך למי? לאותה יצר הרע שמוציא תלמידי חכמים מבית המדרש.
אז התנין הזה בעל שבעה ראשים נחת בבית המדרש כדי לפגוע בישיבה של אביי ולהוציא מהיכלי התורה את התלמידים החוצה ללכת לעבוד. זה מה שהוא רצה, להרעיב אותם ולזרוק אותם החוצה. ראיתי את זה, אמרתי לעצמי פשוט מאוד, מה כתוב בחז"ל? אומרים חז"ל זה היה תנין, תנין זה היה, זה לא נחש. אמנם חז"ל אומרים שיש שש שמות לנחש, בין השמות אומרים חז"ל, נחש, שרף, תנין, צפעוני, אפעה ואחשוב. אז אחד של השמות של הנחש זה תנין, אבל לא כתוב שרב הבבא חנה ראה נחש. הוא אמר, ראיתי בתנינה ובא לה לפושקנצה. התלמיד חכם זה הצפרדע, ובתנין ובלה אותו. מי שהמתין לרבה אחרי בריין כבבסמדרש, הוא היה שד שהיה נראה כתנין בעל שבעה ראשים. רבותיי, מי שזוכר לפני פסח, בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו ללכת לפרעה, הוא אומר לו, את המטה תיקח בידך, ומה תעשה לו במטה? מה תעשה עם המטה? תזרוק אותו לפני פרעה, מה הוא יהפך? לתנין. אומר רש"י, לא, סוגריים, לא תנין, אומר רש"י, מה זה? נחש, אז למה אתה לא אומר נחש? תגיד נחש, זרוק אותו, יהיה נחש. נכון? אחרי זה כתוב שמשה רבינו תפס אותו, מה זה היה? זה לא התנין, מה כתוב? נחש, אז מה הוא זרק בהתחלה, למה זה נהפך לתנין? אתם זוכרים, לפני פסח דיברנו, פרשת צו, שבוע לפני פסח. אמרנו תנין, כותב בעל הטורים, למה תנין? כי תנין זה נחש המים. נחש המים. כשהוא יוצא מהמים הוא נחש, כשהוא נמצא במים הוא תנין, אז השם שלו תנין. הוא לא נחש רגיל, הוא משנה את המצבים שלו. אז למה אמר הקדוש ברוך הוא למשה לקחת את המטה ולהפוך לתנין? בגלל שפרעה קרא לעצמו תנין. איפה הוא קרא? אני התנין הגדול, הרובץ בתוך... אז אמרו, הוא נקרא בשם תנין. יוצא שתנין הוא נחש שנמצא במים. ואין מים אלא תורה. אם מים זה תורה, אז מה הנחש, מה התפקיד שלו? הנחש התפקיד שלו, להוציא את האנשים מתוך המים. אז מה הוא עושה? אז הוא בא לבית המדרש וזורק אותם החוצה מתוך המים. זה פירוש הדבר תנין. אז אם הצפרדע זה תלמיד חכם שלא מפסיק ללמוד, והתנין לא מגיע נחש. מי מגיע? תנין מגיע. מה עושה התנין? הוא בא לה, הוא בולע את מי? את האקרוקטה, את הצפרדע, שגודלה של 60 בתים, כי הוא תלמיד חכם שיש לו 60 מסכתות. הוא נקרא בשם תנין ולא בשם נחש. אם ככה אומרת הגמרא, רב אחי בר ינקב מגיע, הוא פוגש בבית המדרש תנין, והתנין הזה היה בעל שבעה ראשים. מה התפקיד של התנין? לזרוק את התלמידי החכמים החוצה בבית המדרש, להרעיב אותם. אומר אביי, אנחנו לא יכולים להתמודד איתו. אתה יודע מי יכול להתמודד איתו? רב אחא בר יעקב. למה? כי הוא עזב את הבית ובא ללמוד. השאיר את אשתו ואת הילדים מאחורה ובא ללמוד. אם הוא השאיר את הבית מאחורה, אז מה השם שלו עכשיו? עורב. עורב יכול להתגבר על הנחש. רב אחא בר ינקב קיבל כוח של עורב, הוא יכול להוריד לנחש את הראש. למה? כי הוא עורב, הוא עזב את הבית. אם הוא עזב את הבית, אז הוא יכול לבוא עכשיו להתגבר כנגד התנין. מה התפקיד שלו? הוא הוציא אותנו מהמים. צריכים לבוא אחד שעזב את הבית, הוא יבוא להתגבר עליו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר אחד. אנחנו נמצאים, ברוך השם, שבועיים לפני חג השבועות. חג השבועות הבא עלינו לטובה, אמרנו, הוא יום הדין על תורה. צריך לדעת שאין כוח בעולם שיכול להתגבר על הנחש, אלא אך ורק תורה. כך גילה לנו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אומר לנו המסילת ישרים, בביאור חלקי הזהירות, בפרק ה', נקרא את הדברים שלו בפנים, הם חשובים מאוד. אדם צריך לעבוד, כותב המסילת ישרים. העסק מוכרח לאדם לצורך פרנסתו. אך ריבוי העסק
אינו מוכרח שיהיה כל כך גדול, עד שלא יניח לו מקום אל עבודתו יתברך שמו. על כן, נצטווינו לקבוע עיתים לתורה, וכבר זכרנו שהיא המצטרכת יותר לאדם שיגיע לזהירות, וכמאמר רבי פנחס, תורה מבידה על ידי זהירות, וזולתה לא יגיע אליו כלל, והוא שאמרו חז"ל, ולא עם הארץ חסיד, וזה כי הבורא יתברך שברא את היצר הרע באדם, הוא שברא את התורה תבלין, כמו שאמרו חז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. כותב בהמשך, הוא כותב כאן, תאר לעצמך, הוא אומר, אדם שהולך לרופא, והרופא אומר לו, תשמע, צריך לקחת אנטיביוטיקה מוקסיפן 4 פעמים ביום, ואוגמנטין 2 פעמים ביום. הולך הבן אדם, לא למד רפואה, אומר, אוגמנטין ביחד עם מוקסיפן, אני אקח זירי ענבים ביחד עם זירי חמצניות, מהחנות של הטבע. זה, אני אוכל חמניות ביחד עם חמצניות. ומה זה גם כן קפסולה, מה זה משנה, מה יש בקפסולה, אם יש זירי ענבים או זירי חמוציות, העיקר מכניסים משהו, מה? ולא עוזב את אותו המחלה, הוא בא לרופא, אומר לו, לקחת את התרופות? הוא אומר לי, לא, לקחתי משהו דומה. אמר, מה אתה לוקח משהו דומה? מה אתה יודע מה אתה לוקח? אם הקדוש ברוך הוא שהוא יצרן של היצר, אומר המסילת ישרים, הוא יצר אותו. אומר לך, אני היצרן ואני אומר לך, שום דבר חוץ מתורה לא יכול להתגבר על היצר. אין. והלוואי כשיהיה לך תורה שתצליח להתגבר. רבותיי, מגיעים אל החג הגדול, חג השבועות. מה נותר לנו? עוד 10 ימים נותר לנו להגיע אל החג הגדול הזה. החג שבו ייקבע מה יהיה עם התורה שלנו. כמה נחיה בתורה, כמה נחדש בתורה, כמה נעמול בתורה, כמה נתייגע בתורה, כמה נחת הקדושה יהיה לנו מהנכדים שלנו, מהילדים שלנו. אומר השלה הקדוש, זה יום הדין של תורה. כולנו צריכים לקחת את הדף של התפילה, של תפילת השלה בערב ראש חודש, ולקרוא השמיים, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו חיות בתורה, שייתן לנו טעם בלימוד התורה, שייתן לנו אהבת תורה ויראת שמיים, שיכניס אהבת תורה בילדים שלנו. ועל ידי זה, בעזרת השם, נקרא השבת את פרשת הקללות ויקוים בנו, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, ויהי רצון שיחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הבא עלינו לטובה, לברכה, לתורה ולעבודה, ונזכה לבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.